מה קורה חברים? אז אני דניאל, יזם נדל"ן בפיטסבורג. היום אנחנו נמצאים בשכונה שנקראת מאונט לבנון, והמטרה שלי בסרטון הזה זה להסביר לכם למה חשוב גם לקנות נכון וגם לקנות באזורים טובים. אז מה זה אומר לקנות נכון? אנחנו מחפשים תמיד לקנות עסקאות שהן מתחת למחיר השוק, כי אז זה לא משנה איזה אסטרטגיה נבחר להשכיר את הנכס, נבחר למכור את הנכס, תמיד יהיה לנו את המרווח לעשות את מה שאנחנו רוצים. אם אנחנו עושים טעויות בחישוב השיפוץ, נגיד השיפוץ חשבנו שהוא יהיה $60,000, אבל בפועל הוא $70,000, יש לנו את המרחב לטעות, וזה באמת מה שאנחנו מחפשים בתור יזמים. אנחנו רוצים שיהיה לנו את המרחב לטעות, כדי שכל טעות לא תהרוג אותנו. אז היום אני נמצא בשכונה שנקראת ביית'ל פארק, והשכונה הזאת, תראו את הבתים. בתים, כל בית פה $500,000, $600,000, בתים באמת יפים, שכונה שקטה, כל הדשא פה גזום, הכל נראה כל כך יפה. ואלה בדיוק המקומות שאנחנו מחפשים להשקיע בהם. אנחנו רוצים מקומות שגם אם יהיה לנו בהם דיירים, יהיו לנו דיירים טובים, דיירים שישלמו לנו בזמן, דיירים שברגע שיסיימו את החוזה שלהם, אם הם בוחרים לצאת, אנחנו ניכנס אחרי זה לבית, ואנחנו נראה שהבית במצב טוב, שזה בית יפה. אנחנו לא רוצים עכשיו אחרי כל דייר שהוא יהרוס לנו את הבית, או שהוא לא ישלם לנו בזמן, כי ברגע שאנחנו נכנסים לעסקאות כאלה, נכון, האקסל נראה טוב, התשואה נראית מדהימה, אבל אנחנו לא יכולים לצפות את הסחירויות שהוא לא ישלם לנו, תשלומים לעורכי דין אם נרצה לפנות אותו מהנכס. כל הדברים האלה זה דברים שאנחנו לא יכולים לחזות אותם באקסל, כשאנחנו רוצים לסגור את העסקה. ואם אנחנו נכנסים לשכונות שהן טובות, לשכונות שרואים שהן שמורות, שכונות באמת, כל בית פה הוא בית, הוא נכס. זה ההבדל בין נכס לסתם השקעה. אנחנו רוצים לקנות בתים שיעלו בשווי שלהם. ואחת הסיבות הנוספות שאנחנו עושים עסקאות רק באזורים טובים, זה באמת, אם אנחנו קונים 30% מתחת למחיר השוק, נניח נשווה עסקה שהיא לא טובה, זאת אומרת עסקה שהיא במספרים נמוכים, לעומת עסקה שהיא במספרים גבוהים. נגיד הבית אחרי שיפוץ שווה $100,000. זה אומר שאם אני קונה אותו 30% מתחת למחיר השוק, אני צריך להשקיע עד $70,000. זה אומר שעשיתי עסקה 30% מתחת למחיר השוק. אבל נניח וטעיתי ופספסתי את הצנרת. בטעות צריך להחליף את הצנרת. צנרת זה עכשיו $10,000. זה אומר שאם החלפתי את הצנרת, כבר מ$70,000 עליתי ל$80,000. אז האקוויטי שצברתי, $30,000, כבר ירד בשליש. זה המון, זה הורג את העסקה. לעומת זאת, תחשבו על זה, אם אני עובד באזורים כאלו, אזורים שפה כל בית שווה $400,000-500,000, ואני צריך לקנות 30% מתחת למחיר השוק. אז אם הבית שווה $400,000, 30% מתחת לזה, זה אומר שאני צריך להיות מושקע עד $280,000 גג. נניח ועשיתי איזושהי טעות בחישוב שלי, ופספסתי פה את הצנרת. אז אני משקיע עוד $10,000. אז במקום 280 השקעתי 290, אבל הבית עדיין שווה 400. זה אומר שבמקום 120 מרווח, ירדתי ל-110 מרווח. זה עדיין דיל מעולה. וזה ההבדל למה אנחנו עובדים דווקא באזורים כאלה. אנחנו לא מחפשים רק את העסקאות של האקסל, אנחנו מחפשים את העסקאות באזורים שאנשים רוצים לגור בהם, אנשים איכותיים, אזורים שבהם השווי יעלה. וזה באמת הדבר הכי חשוב בנדל"ן. לוקיישן, לוקיישן, לוקיישן. תקנו רק במקומות טובים, תשקיעו רק באזורים טובים, אל תחפשו את התשואה הכי טובה על האקסל, תחפשו את ההשקעה הכי נכונה.